היי חבר'ה, אני דוד, ולמי שלא יודע, אז אתמול יצא טריילר חדש למשחק Call of Duty החדש. השם של Call of Duty החדש הוא Call of Duty Ghosts. זאת אומרת, זה לא Modern Warfare 4, אני בטוח שרובכם כבר יודעים את זה, זה לא פרט שהוא חדש. הטריילר יצא די נחמד, אתם תוכלו לראות אותו בתיאור של הסרטון, יש קישור לזה, אני לא רציתי להעלות אותו פה בתוך הסרטון, בגלל שזה היה יכול לעשות לי בעיות עם קופירייט, וקיצור לא משהו שאני רוצה שיקרה, אבל בתיאור של הסרטון זה נמצא, תלכו לראות את זה אחרי שאתם רואים את הסרטון הזה. אני די אהבתי את הקונספט של הסרטון הזה, של הטריילר הזה, אותו נכון, כי הוא לא ממש מה שאני רגיל כאילו לראות בטריילרים של משחקי פעולה. אתם יודעים, ברוב המשחקי פעולה זה יריות ופיצוצים ובום בום בום, כאילו מי שראה נגיד את הטריילר, אם אני לא טועה, זה טריילר של Battlefield 4, כן, היה שם את השיר של ריאנה וכל מיני פיצוצים, וכאילו רוב מי שוותיק פה בערוץ גם, אתם יודעים, יודע שזה לא בדיוק הקטע שלי, אני לא אוהב בדיוק טריילרים שהם סתם, היי, בום בום בום, תראו איזה מגניב, אנחנו יודעים לפוצץ דברים בתוך המשחק, לא, אני לא אוהב את זה, כאילו זה לא הקטע שלי. אני רוצה שיהיה איזשהו מקוריות, איזשהו משהו שהוא כן לצאת מהקופסה, וכן, הטריילר הזה מציג את זה. הוא, אני לא יודע אם יצא לכם לראות אותו, כאילו מי שכן יצא לו, זה ידע על מה אני מדבר. הוא לא מראה גיימפליי, הוא מראה כאילו כמה סוגי שבטים שהם, לא משנה, כי אתם צריכים לראות את זה. זה אותו מדי מסובך להסביר, וזה ישמע פשוט דפוק שאני מנסה להסביר את זה. אז אל תרדו עכשיו עדיין ככה לראות את הסרטון, תראו את זה אחרי סוף הסרטון הזה, תלכו לראות את זה. אז כמו שאמרתי, רוב מי שבתי פה בערוץ יודע שאני לא שיחקתי בשום Call of Duty מאז Black Ops הראשון ב-2010, כי כבר אז די נמאס לי מהתנהלות של החברה שהייתה מוציאה אותם כל שנה מחדש, וזה היה ברור כאילו שהקומבינה פה היא לעשות עוד קופה על כל הילדים הקטנים וכל הפריירים ש... עוד Call of Duty, יש, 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 קדימה, לקנות, לקנות, לבזבז $50, $50, יש, יש, על כלום. לא, כאילו, אני לא בן אדם כזה, אני חושב, אוקיי, המשחק הזה, האם הוא באמת יש לו אורח חיים? זאת אומרת, אם הסתכלתי על Battlefield 3, אני ידעתי שבאטלפילד 3 הולך להיות משחק לטווח ארוך יחסית, כן? ומה זה טווח ארוך יחסית? שנתיים. שנתיים זה טווח מאוד ארוך. הם גם ממש שינו את המשחק תוך כדי המשחק. מה זאת אומרת? כשהמשחק יצא וכשהמשחק נראה עכשיו, זאת אומרת, הצורה שבה שני הדברים נראים, שני המצבים, עכשיו המשחק נראה משחק גמור. כשהוא יצא הוא נראה אחרת, מה שמראה שהם כן עבדו על המשחק תוך כדי שבעצם המשחק היה בחוץ. זאת אומרת, עשו בו שיפורים, עשו בו תיקונים, עשו בו, באמת, לקחו את מה שהקהילה אומרת ושיפרו את זה. האמת שאני כאילו די הצבן אותי באותה תקופה, אתם יודעים, כל העניין הזה של Call of Duty שיוצא כל שנתיים, והיה לי גם סרטון, אם אני לא טועה, שדי בא להראות את המחשבה שלי על כל הסיפור הזה. מי שרוצה יכול ללכת לחפש את הסרטון שלי שמשווה בין Medal of Honor Warfighter לבין Black Ops 2, אני בטוח שתצליחו למצוא את זה. לפני שכולם פה ככה רצים מתפזרים לבדוק את כל הסרטונים וכל הדברים שהזכרתי, אני רוצה לציין שבאופן מפתיע אני מצפה לקול אוף דיוטי הזה. אני מרגיש שהם באים אליו כאילו בסוג של, אתם יודעים, גישה שונה כזאת, כי כבר ידוע שהוא ירוץ על מנוע חדש, מה שאומר שיהיה גרפיקה משופרת למשחק. קצת מזל, אולי אפילו חידושים למולטיפלייר, מי יודע, אתם יודעים, בדרך כלל זה אותו מולטיפלייר, אני קורא לתקיפה אווירית, בום בום בום, לא. מעל הכל, כאילו, הכי חשוב זה ששפרו ככה את המולטיפלייר, ואני חושב שהדבר שהכי מושך אותי בתכלס על המשחק הזה, היא העובדה שגוסט ממודר וורפר 2, אתם זוכרים את הדמות הזאת, היה דמות שהיא מסכה כזאת של גולגולת, אז הוא חוזר. אני לא יודע אם בדיוק זה נכון או לא, הוא לא הופיע גם במודר וורפר 2 כל כך הרבה, אבל הוא היה הדמות האהובה עליי מכל סדרת Call of Duty, ומה שיעצבן אותי לגבי כל העניין הזה, זה אם הם יחליטו שהוא, אתם יודעים, לעשות איזה שינוי בעלילה, שבסוף אפילו שפכו עליו 2 ליטר, או לא יודע, 3 ליטר, או כמה ליטר, קיצור מחל שלם של דלק על הראש, והדליקו אותו, אז פתאום יחליטו שהוא שרד את זה איכשהו. זה יהיה דפוק. אבל אם הם יחליטו כאילו בכל זאת להראות לנו אולי תקופה לפני כל הסיפור הזה, אתם יודעים, בתקופה שאולי הוא היה בתחילת הזמן שלו ביחידה או משהו, אז זה משהו שכן הייתי רוצה לראות, אבל אי אפשר לדעת, כן? בסופו של דבר יכול להיות שהוא בכלל לא יופיע גם. ולא יודע, אתם יודעים, הכל פתוח, ואני חושב שכל שהזמן יעבור אנחנו נדע עוד מידע, אם אתם יודעים איזשהו מידע נוסף, כמובן אתם מוזמנים לכתוב לי למטה, ודרך אגב, העלילה הזאת, אני, כמו שאני יודע, סוף פעם, כמו שאני יודע, היא תתרחש באותו עולם כמו משחק מודר וורפר האחרון, וקפטן פרייס אולי יחזור להופעה קצרה במשחק הזה, ככה שיש למה לצפות. ועוד משהו, האמת שכשהתיישבתי להכין את הסרטון הזה, לא חשבתי שיש עוד הרבה מידע. אבל בכל זאת אמרתי, אוקיי, אני אהיה בן אדם רציני, הרי אני לא חפר, אני לא סתם עושה שטויות. אני הלכתי לחפש מידע. לצערי יש המון מידע, שחלקו אולי מזויף, ולכן אני מעדיף שלא להטעות אתכם בתור צופים ולתת לכם מידע שגוי, אלא להפך. אני בא ושואל אתכם, אם אתם מכירים פרטים נוספים לגבי Call of Duty Ghosts,
ואני מבקש שתשתפו אותם איתי, כי אני רוצה באמת לדעת את הדברים האלה, אני רוצה שכולנו נוכל לדעת את המידע שכולם יודעים, כן? אני לא יודע מה מאומת, מה לא, אז תנסו כמה שיותר לשמור על הדברים פה שיהיו אמיתיים ומוכחים. שאלה נוספת שאני רוצה שתענו עליה היא כמה הייתם רוצים לראות את המשחק הזה, את Call of Duty Ghosts, פה בערוץ או בערוץ השני שלי, כי אני חושב לקנות אותו, אני אגיד לכם את האמת, אבל לא בטוח כמה הקהל פה שבנוי כמעט 100% משחקני Battlefield נאמנים, יואב את העובדה שעולה פה קוד לערוץ. אז ספרו לי בתגובות מה אתם חושבים על כל זה, וכרגיל, לפני סיום, אני רוצה להזכיר לכם, שאם אתם מכירים חבר'ה שמתעניינים בערוץ כמו הערוץ הזה, אז תכירו להם אותו. זה יעזור לערוץ לגדול וידרבן אותי לעלות יותר כמובן, כי כמו שאתם יודעים, אני עובד לבד כמעט ביוטיוב, אני לא משותף פעולה עם יוטיוברים אחרים, מלבד שלום, קליר אדיטינג, שהוא תומך בי בצד הטכני של אינטרואים ועניינים גרפיים, אז אם אתם באמת מכירים מישהו שלא שמע על הערוץ הזה ועלול להתעניין, תכירו לו את המקום הזה. כמובן, הערוץ של קליר יהיה פה בתיאור הסרטון, ככה שבאמת, לא יודע, אם אתם בעניינים של גרפיקה ועיצובים, כי הוא באמת עושה את זה ברמה הכי גבוהה בארץ, אם שואלים אותי. אז זה סוף הסרטון, אם נהנתם והעברתי לכם כמה דקות בצורה נעימה, סמנו שאהבתם את הסרטון. אם אתם רוצים להירשם לערוץ, כנסו לכפתור שמופיע בצד ימין למעלה ויופיע לכם חלון קטן להרשמה לערוץ הזה. אם אתם כבר רשומים, אז אין טעם ללחוץ שוב כמובן. כרגיל, אני דוד, שיהיה לכם המשך שבוע טוב, יאללה ביי.